משהו במהרה ינתק, אני מבקש לשאול שלוש שאלות. שאלה ראשונה, אם אני הייתי כותב את הגמרא, לכאורה אני הייתי כותב אותה הפוך. מתחיל בדף צדיק, בשאלה מי מותר לו לגרש או לא, מסביר למה זה גט, מה זה גט, ואיך כותבים גט וכו', ובסוף דן במקרה ספציפי של המביא גט במדינת הים. אני מבקש לדעת למה הגמרא התחילה במקרה הזה, הכל כך ספציפי, ולא התחילה בשאלות הכלליות. שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אני מבקש לדעת האם הגט שמדובר פה, מדובר על גט בעל כורחה או גט ברצונה. האם היא מסכימה לקבל את הגט? או אם השליח נותן לה נגד רצונה? למה חשוב לי לדעת? בגלל השאלה השלישית. הבית שמואל כותב, עיין תשובות מהרשד"ם, כשנתקיים הגט על פי שליח, גובה כתובה מן הלקוחות, ונלמד מספר כתובה כשתנסי לאחר תתלי, ולא דמי לסימן קמ"א נ"ג כשמדובר בארץ ישראל. שם אינה קובע מלקוחות, ויש לחוש שמא יבוא עוד ויערער. לכן אינה גובה מלקוחות, אבל כאן מותרת לגמרי, והם מועיל ערעור הבעל. לכן גובה מן הלקוחות, אבל תוספת כתובה כתברן והמגיד, ואינה גובה. דאין מידרש שכתובה אלא עיקר כתובה ולא תוספת. וכן בדבר מידרש שכתובה אין לה, לית למדינה, אלא צריך קיום שטרות בפני שני עדים, מינן ממון. אז רבית שמואל פוסק, שכשמשליח בא ואומר בפניי תוך פניי נחתם, את עיקר הכתובה היא גובה אפילו מלקוחות. אין לבעל קרקע, היא לוקחת מלקוחות שהוא מכר להם, כי הוא לא יכול לבוא ולערער. אבל תוספת זה דין של מתנה, לכן זה דין של ממון, זה לא קשור למה שהוא כתב שתנשאי לאחר, לכן פה צריך גדרי ממון, ומכיוון שזה מקוים רק בעד אחד ולא בשניים, אין התוספת, אבל עיקר כתובה יש לה. ושאלנו כבר שבוע שעבר, למה יש לה עיקר כתובה? למה לא נחשוש שאם האנשים שיוצאות בלא כתובה עוברת הדת יהודית? עכשיו, לפי מה שלמדנו בשבוע שעבר, אני מקשה עוד יותר. אם מדובר בגט בעל כורחה, וראינו את הטור, וראינו את הרשב"א, וראינו את הריב"א השבוע שעבר, אז אסור לה לגרש, אלא אם כן היא עוברת הדת יהודית. אז לכאורה יש לו חזקת כשרות, שזה היה מקרה. לכן חשוב לי לדעת אם הגט הזה הוא בעל כורחה או ברצונה. אם הוא ברצונה, אז אין שום איסור, אז עוברת על דת זה מיעוטא דמיעוטא. אבל אם אתה אומר שזה בעל כורחה, הרי זה המקרה. לכאורה, כי יש לו חזקת כשרות שהוא לא סתם עובר על איסור. אז אם הוא מגרש בגלל זה, אז אני מקבל כתובה. למה לא נחשוש עם אותם נשים שלא צריכות לקבל כתובה? הרב זילברשטיין שואל, למה לא עושים פה תענינה? הבעל לא לפנינו. אם הבעל היה בא ואומר שהיא עוברת על דת, אז מה הם נטען בשבילו? ואני מבקש באמת לדעת מה היה קורה אם הבעל היה בא. והבעל היה אומר, אני גירשתי אותה בגלל שהיא עוברת על דת יהודית, לכן לא מגיע לה כתובה. היה לה כתובה או לא היה לה כתובה? מה הדין בספק, בכל מיני מקרים של ספק, ומתי נוצר ספק? אני עסקתי השבוע בשלוש פסקי דין. יש דין שמורדת לא מקבלת כתובה.
אישה עוזבת את הבעל, הולכת למישהו אחר, לא מקבלת כתובה. יש הרבה מקרים שבית דין לא יודע אם היא נחשבת מורדת או לא. היא עזבת את הבית, אבל היא אומרת, אני עזבתי את הבית בגלל שהוא דרש ממני. אני מסביר למה יש בית הבית, הוא הכריח אותי לעזוב את הבית. עכשיו, בית דין מסתפק אם היא מורדת או לא מורדת. אז מגיע לה כתובה או לא מגיע לה כתובה? מה הדין בכל המקרים של ספק כתובה? מי נחשב המוציא ומי נחשב המחזיק? האם נגיד יש לו את הכסף בכיס, אז הוא המחזיק והיא המוציא? ולכן, בכל מקרה, היא תפסיד כתובה בספק, או שנגיד שהשטר יוצר מציאות שהיא נחשבת המחזיק. כאילו הכסף אצלו, אצלה, מכוח השטר. ולכן היא תקבל כתובה, אלא אם כן הוא יוכיח שהיא לא מורדת. לכן בית דין מסתפק הרבה פעמים, מה קורה בספק כתובה? כן. איך אפשר לומר תענינן לבעל, שהבעל, אם הבעל היה פה, הוא היה אומר שהאישה עוברת על דת יהודית? ישראל מוחזקים בכשרות, אפילו אם הבעל היה אומר את זה, איך אפשר להגיד תענינן לבעל שהיום הדבר הזה? יש לנו הרבה פעמים שאנחנו אומרים תענין, נכון? יש לו חזקת כשרות שזה היה סיפור, אם זה בעל כוחה. שבי עדים שעברה על דת יהודית. אבל זה הרעיון של תענין, אני שואל מה יקרה אם הוא יהיה פה. שבי עדים. מה? שבי עדים. זו השאלה שלי, האם הוא צריך להביא עדים או לא? הוא טוען, אני עוברת על דת. אני שואל, באיזה מקרים בספק כתובה אנחנו נגיד שהיא מקבלת כתובה, באיזה מקרים בספק כתובה נגיד שהיא לא מקבלת כתובה? אפילו אם הוא נאמן כשהוא יבוא. מה? אפילו אם הוא נאמן כשהוא בא, אפשר להגיד תענינן ללכלך על בת ישראל. אבל התענינן נובע בגלל החזקת כשרות שיש לו, שאחרת הוא לא יכול לגרש. אם הוא היה נאמן להגיד דת יהודית, אז אולי נגיד תענינן, כי אחרת אסור לו לגרש אם זה בעל כוחה. לכן אני שואל פה שתי שאלות. א', מה יקרה כשהוא יבוא, ב', מה יקרה כשהוא לא יבוא. ומה קורה בכל ספק כתובה? היא עזבה את הבית, אבל לא ברור אם זה היא אשמה, הוא אשם. מי באמת יזם את הגירושין האלה? יהיה לה כתובה או לא יהיה לה כתובה? זה דבר שבית דין דן בו הרבה מאוד. אז השאלות בקצרה, כן. יש לי תשובות. אני אשמח לשמוע. אז השאלה בקצרה, א', למה הם מקבלים כתובה? למה אין פה ספק שהיא עוברת על דת יהודית? ואם זה בעל כורחה, לכאורה זה כך, כי אחרת אסור לו לגרש? ב', האם מדובר פה על גט בעל כורחה או על גט ברצון? ואם גט ברצון, תוכיחו לי, למה זה גט ברצון? איך אתם יודעים את זה? ג', מיקום הפרק. למה זה נמצא, מתחילים פה ולא מתחילים במשהו אחר? כמה דקות עם הרבנים ואז נמשיך הלאה. שאלה של הכתובה. לאחר מכן נעבור לשתי השאלות האחרות. גמרא בכתובה, גמרא בסוטה, מביאה מחלוקת בין בית שמאי לבית הלל. מתו בעליהם עד שלא שתו. מדובר על אישה סוטה, אני מדברה בכתובות פ"א עמוד א'. אישה סוטה, אישה סוטה זה אישה שהבעל אומר לה, אל תתייחדי עם אישה. אחר כך יש עדים שהיא התייחדה, אבל אולי לא יודעים אם היא זינתה או לא. אז היא שותה, ועד דרך השתייה בבית המקדש יודעים אם בטנה צובטת וכו', יודעים אם היא זינתה או לא זינתה. עכשיו, בעלה מת, ברגע שבעלה מת היא לא יכולה לשתות. אז יש לנו פה אישה, והאישה הזו עכשיו היא ספק זינתה. יודעים שהיא התייחדה, יודעים שהיא לא בסדר, אבל לא יודעים אם זינתה, אז היא ספק זינתה. עכשיו השאלה אם היא לוקחת את הכתובה מהיתומים או לא. בית שמאי אומרים, נוטלות כתובה, ובית הלל אומרים, מתוך שלא שותות לא נוטלות כתובה. בית שמאי אומרים, שטר העומד בגבול כגבול דם. בית הלל סוברים, שטר העומד בגבול לאו כגבול דם.
כלומר, יש פה מחלוקת מאוד מאוד יסודית בבית שמי לבית הלל. כאשר יש את הכתובה, מי נחשב המוחזק ומי נחשב המוציא? בית הלל אומרים, המוחזק זה הבעל, כי הכסף אצלו. ומכיוון שהכסף אצלו, הוא נחשב המוחזק. ולכן היא לא תקבל כתובה, ובספק כתובה היא לא תקבל. בית שמאי אומרים, שטר העומד להיגבות כגבוי דמי, פשט הדברים, כשיש שטר, אני רואה את זה כאילו יש חבל לכסף, וכאילו הכסף נמצא כבר אצלה. לכן היא נחשבת המוחזק. ומכיוון שהיא נחשבת המוחזק, לכן היא תקבל. הוא המוציא. אז הוא צריך להוכיח שהיא זונה, ולכן היא תקבל. אז יש פה מחלוקת האם שטר הופך את המוחזקות או לא הופך את המוחזקות. אנחנו פוסקים כמו בית הלל. שטר עומד להיגבות לב כגבוי דמי, ולכן הוא נשאר מוחזק. ומכיוון שהוא נשאר מוחזק, לכן היא לא מקבלת כתובה. יש לנו ספק, היא המוציאה, ומכיוון שהיא המוציאה, לכן היא לא מקבלת כתובה. באה הפלאה ושואל שאלה מאוד מאוד קשה. בסדר. הוא המוחזק, היא המוציא, ולכן בספק היא לא מקבלת, הכל מובן. אבל בשטר יש לנו כלל שאם בן אדם חייב את השטר, וברור שהוא חייב, והשאלה היא על הפיראון, הוא אומר, אני יודע אם פרעתי לך, אני לא זוכר אם פרעתי או לא פרעתי, אז הדין הוא שהוא חייב, כי יש לו חזקת חיב. אז אפילו שהוא המוחזק. אבל כשהשאלה היא לא אם אני חייב או לא, אלא השאלה אם אני פרעתי או לא, אז הוא חייב. שואל ההפלאה, פה הרי ברור שהוא היה חייב כתובה. רק השאלה היא באמצע הדרך היא זינתה. ואם היא זינתה, אז לא מגיע לה. אבל לוודא שהוא היה חייב קודם, אז למה הוא לא משלם? יש לו חיוב לשלם, הוא עכשיו רוצה לשנות מצב. אם הוא רוצה לשנות מצב, למה זה לא כמו אני יודע אם פרעתיך? כן, הרב דואר. זה כמו תנאי, זה לא כמו פיראון. מה? זה לא כמו פיראון, זה כמו חוב על תנאי. אשריך, אתה כיוונת לרבי עקיבא איגר. הרבי עקיבא איגר אומר, כשאדם מתחייב כתובה, אז הוא מתחייב כתובה רק מראש, בתנאי שלא תהיה זונה. אבל אם התזונה אני לא מתחייב כתובה מראש. לכן אומר הרבי עקיבא איגר, זה דומה לאני יודע אם אני חייב ולא אני לא פרעתי. כי זה לא הפשט שהוא מחויב, עכשיו הוא מפסיק את החיוב. אלא הוא מתחייב בתנאי שלא יזנות. אם הוא יזנות, הוא מראש לא יתחייב. כך הרבי עקיבא איגר עונה על השאלה של ההפלאה. אם יש ספק זנות, הוא גם לא יתחייב? מה? אם יש ספק זנות, הוא גם לא יתחייב? לא זאת אומרת, המקרה של, של כתובת לספק זנות. אז הוא מסביר את בית הלל, למה הוא לא מתחייב? טוב, סליחה, לא הבנתי עוד פעם. התנאי שלו... לא, התנאי היה אם יש זנות ודאית. נכון. אז מה, לכן אני אומר שהוא אמור, כן, אבל עכשיו בגלל שהוא מוחזק, לכן? יש פה שני נושאים, יש נושא שהוא מוחזק, ויש נושא אם זה יחשב אני יודע עם פרעתיך. אז לגבי המוחזקות, זה נשאר שהוא היה מוחזק, שיש ספק, אני לא יודע. אבל זה לא מוגדר, כי אני יודע אם פרעתיך, כי זנות לא מוגדרת כפירון, היא מוגדרת שמראש הוא לא יתחייב. אגרנט רוצה לחדש חידוש גדול מאוד, ואגרנט אומר שכתובה חייבים בעצם לא מזמן הנישואין, אלא רק מזמן הגירושין.
אלא בזמן הנישואים הוא התחייב להיות מחויב בזמן הגירושים. לכן אומר הגרנת, זה לא נקרא אני יודע אם פרעתיך, אלא אני יודע אם מחייך. כי החיוב מתחיל אחרי הזנות ולא לפני הזנות. רוב הראשונים, תוספות ואחרים רוצים להגיד, יש הבדל גדול מאוד. וזה קשור עכשיו לסוגיה שלה. בסיפור של סוטה, יש ספק אובייקטיבי. התייחדה. היה אסור לה להתייחד. לא הוא יוצר את הספק, יש עדים שיוצרים את הספק. לכן במקרה הזה אני אומר שהיא לא מקבלת כתובה. אבל בוני יודע אם פרעתיך, הוא אומר את זה. הוא יוצר את הדבר, הוא לא יכול ליצור ספקות. ולכן אנחנו רוצים לבוא ולהגיד שאפילו הוא יבוא ויגיד, היא אומרת על דת יהודית. אבל אין שום עדים, אין שום דבר. הוא יוצר את הספק, הוא לא יכול ליצור את הספק. יש לך חזקת חיוב לתת כתובה, וכשיש לך חזקת חיוב לתת כתובה, אתה לא יכול ליצור ספקות. יבואו שני עדים, יגידו שהיא עוברת על דת. יבואו שני עדים, יגידו שהיא לא עוברת על דת. ויהיה עכשיו טרי מול טרי, ויהיה עכשיו ספק אמיתי, אז אנחנו באמת נגיד שלא נקבל כתובה. גם בפיראון. יבואו שני עדים יגידו פרה, יבואו שני עדים יגידו לא פרה, אז יהיה שונה. אבל זאת אומרת, אני רוצה לחלק בין ספק אובייקטיבי לספק סובייקטיבי. אם יש לו חזקת חיוב, אתה חייב לתת כתובה, אתה לא יכול ליצור ספקות. ולכן אפילו הוא יבוא, הוא יהיה חייב. אלא אם כן תהיה לנו ראות אמיתית. כשיש לנו ראות אמיתית, אז יש לנו מקום לדון. ואז בית הבית. עכשיו השאלה אם נחשבת מורדת או לא מורדת. הוא לא ממציא, הוא לא יכול לסתם, היא מורדת ואין לו שום רעיון. ואז בית הבית, רק יש לה עמת לה. אז נוצר פה ספק, אז יש מקום לדון. אז אנחנו מחלקים בין ספק אמיתי לספק שהוא יוצר. הוא לא יכול ליצור ספקות. ולכן אפילו אם הוא יבוא, הוא לא יאמן. אז לכן ודאי שאנחנו לא נחשוש לזה. לכן זו הסיבה למה בית שמואל אומר שהיא מקבלת כתובה, כי אין לי פה שום ספק להניח שהיא לא מקבלת. ומול החזקת כשרות שלו, ששולה מגרש אחרת, יש את החזקת כשרות שלה שהיא לא עוברת על דת. אז אם אלה חזקה מתבטאת עם חזקה, ממילא אין פה שום ספק אמיתי, ולכיוון שאין פה שום ספק אמיתי, לכן אני אומר את הדבר הזה. אז אנחנו רוצים לחלק בין כשיהיה ספק אמיתי, זה המחלוקת לבית שמאי לבית הלל, לבין כשאין ספק אמיתי. וכשאין ספק אמיתי, הוא חייב כתובה. לכן הבית שמואל אמר שהוא חייב כתובה. באים החתם סופר, ובא נודע ביהודה, ואומר שהמקרה שלנו במשנה מדובר בגט ברצון ולא גט בעל כוחה. ואם מדובר על גט ברצון, אז בכלל החשש שעובר את הדת הוא כבר מיעוט עד מיעוט, אבל זה בלי לא חושב. כי אין שום איסור לגרש. אז רוב הסיכויים שזה לא המקרה הזה. החתם סופר אומר, איך אני יודע שזה גט מרצון? שימו לב יותר גדול בין החתם סופר למודע ביהודה. חתם סופר אומר, איך אני יודע שזה גט מרצון? אומר הסופר, החתם סופר בגלל הסדר של המשנה. אם היה מדובר בגט בעל כוחה, אז באמת אני הייתי מתחיל בדף צדיק, מתי אפשר לתת גט בעל כוחה, מתי אי אפשר. אבל הגמרא רצתה להתחיל בגט שנובע מאהבה ולא בגט שנובע משנאה. אז מדובר פה על אדם שהלך למדינת הים וחייב להיות שנים במדינת הים, ואשתו לא יכולה להגיע למדינת הים, והוא מרחם עליה ולא רוצה שהיא תהיה עגונה, ולכן הוא שולח לה את הגט. ומדובר על גט מרצון, וזו הסיבה של הגט. ואומר החתם סופר, לכן הגמרא התחילה בזה, כי הגמרא עשתה להתחיל במשהו טוב ולא במשהו רע. ולכן מדובר פה בכלל מלכת מרצון שלא נובע לא עוברת על דת ולא שום דבר, אלא מרחמים. אני מתחיל את החתם סופר. התחלות ובתורנות הם לא מתחיל. ומגרש על ידי רבת דבר או קטטה, כי לא מצא חן בעיניו. התחיל, כי אם התחיל ומשלח ממדינת הים,
לטובתה ורצונה שלא להגנה, ואכן על כן התחיל בחם מביא שבגימטריה זה חן. וזה תיקון ללא תמצא חן בינה. זאת אומרת, אתה מספר... זה גימטריה של חן, וזה תיקון ללא תמצא חן בינה, מדובר בגט שנובע מתוך קשר, ולא מתוך חוסר קשר. ולכן רצו להתחיל את המסכת בזה. אז באמת בכלל לא מדובר על עוברת הדת או משהו על גט, אלא זה גט מתוך החמים, ועל זה המשנה שלנו מדברת. כך אומר החתם סופר. הרמב"ן אומר, ואני מביא בסוגריים, שהתחלנו דווקא עם המקרה הזה, כי רצינו להביא, להראות לך, להתחיל את הפרק דווקא במקרה שרבנן עשו תקנה לטובת האישה. משום עגונה שמספיק עד אחד לקיים את הגט כדי שהיא לא תהיה עגונה. ומאוד דווקא מין על היום. היום יש הרבה אנשים שבאים לבית דין, וחושבים שהדיינים נגד אנשים. אז הם בכוונה מתחילים עם תקנה לטובת אנשים שהם לא יהיו עגונות, ולכן התחילו במקרה הזה, כדי שלא יהיה לך הבנה לא נכונה על בית דין. הנודע ביהודה אומר חידוש גדול מאוד, והרבה הרבה חולקים על הנודע ביהודה. אומר הנודע ביהודה, ודאי שמדובר פה על גט ברצון ולא על גט בעל כוחה. למה? אומר הנודע ביהודה את הדברים הבאים, אני אקרא ואז אני אסביר. הנודע ביהודה נמצא בסימן ב' עוד ב'. תופס לבעל חוב במקום שאחד לאחר. פסקו כל הפוסקים ואפילו עשרו הבעל שליח. וכתב הראש התם, דאבת בכל התורה שלוחו של אדם כמותו, לאב כל קימנה לשיבוי שליח במקום שחב לאחרים. ובזה אמרתי דין חדש, מה שלא נזכר עדיין בשום פוסק. דאפילו קודם חרם רבינו גרשון מאור הגולה, ומדיר את הגמרא ומגרש אדם אשתו בעל כוחה, מכל מקום על ידי שליח אי אפשר לגרש בעל כוחה, ואי אפשר לשיבוי שליח לחוב האישה. תשמעו טוב מה אומר הנודע ביהודה. הנודע ביהודה אומר, אי אפשר למנות שליח בעל כוחה של האישה, כי זה נחשב התופס לבעל חוב במקום שחב לאחרת. ואין שליח בתופס לבעל חוב במקום שחב לאחרת. נסביר את הביטוי הזה למי שעדיין לא למד את הגמרא ברב מציע. תופס לבעל חוב זה שאדם שליח בא ורוצה לתפוס משכון. מעמל זה. אם יש עוד לויבה, הוא לא יכול לעשות את זה. כי אין שליחות כשהשליחות היא על חשבון אחרים. החשבון הלויבה השני. לא, התורה לא חידשה את דין שליחות כשהשליחות זה על חשבון האדם השני. אומר הנודע ביהודה, אין שליחות על חשבון האישה. ובכיוון שהאישה לא רוצה, אז זה לרעתה, זה נגדה. אין שליחות. לכן לא קיים שליח בעל כוחה. ואם אתה רואה שאצלנו במשנה מדובר על שליח, סימן שהגט היה ברצון. ואני שואל, אני לא מבין, למה זה נקרא תופס לבעל חוב במקום שאחד אחרים? שם מדובר שיש שני מיוגד, לא יווה. אז אני עושה רע, אבל אם יש לא יווה אחד, אז אין בעיה. הכל יש רק אישה אחת, אין שתי משה. למה הוא משווה את זה לתופס לבעל חוב במקום שאחד לאחר? אני רוצה לעמוד כאז. למה פה זה דומה לשני יווים? למה פה זה נחשב שאני עושה רע ללווה השני? פה יש רק אישה אחת, אז זה כמו הלווה עצמו. שני מלווים, לא? שני מלווים, כן. אז למה זה פה זה שונה? כשיש שני מלווים אני מבין, אבל פה יש רק אישה אחת. למה זה יוגדר תופס לבעל חוב במקום שחב לאחרים? למה זה לא דומה למקרה שיש רק מלווה אחד, המלווה חייב? אני רוצה לענות לזה. כן, משה. הרב
חתומה אישה, מה זאת אומרת, חתומה אישה, מה זאת אומרת, שהבעל שמתגרש? מה? ברגע שכאילו השליח, בשבילו, הוא חב לאישה, שהיא כאילו בעל חוב שני. יש פה שני חוב, שני בעלי חוב, כאילו, בעסק הזה. למה זה לא דומה לבעל חוב, למה זה ולא זה? זו השאלה שלי. הרי אם יהיה רק מלווה אחד ולא יהיה אחד, לא יהיה שאלה. אגב, יש לי נשים, זה לא דומה. מה? לא דומה שני נשים ושני מלווים. כי אני מגרש על אישה אחת, זה לא קשור. אתה לא עונה על השאלה מה זה נקרא, למה זה נקרא חב לאחרים? הוא חב לאישה, אישה לא עובדת. מה? אז למה כשיש מלווה ולא יהיה וזה לא נקרא חב? כי הוא חייב לו. מה? חייב לו. אומר הבית מאיר, המלווה חייב. האישה לא חייבת לתלוש. לכן זה בכלל לא דומה, זה לא נקרא, כן? זאת אומרת שיש פה ויכוח בין הנודע ויהודה, ולכן זה חב לאחרים. בא בית מאיר ואומר, ברגע שהתורה התירה לו לגרש בעל כורחה, אז כאילו שהיא חייבת להתגרש. לכן הוא חולק על הנודע ויהודה, ולכן הוא אומר שאפשר שליח בעל כורחה. יוצא, אם נסכם, ובזה נסכם. שתי הבנות שמדובר במשנה ברצונה, אחד זה החתם סופר, שמדובר פה על גט ברצון, שהוא במדינת הים, מי לא במדינת הים, ולכן, כדי לא להגן אותה, הוא שולח את הגט ברצון, ואת ודאי שהיא לא עוברת על דעת ולא שום דבר, אלא זה גט שנובע מתוך חיבה ורצון. הנודע ביהודה, ודאי שמדובר פה בגט ברצון, בגלל שאין שליחות בגט בעל כוחה. אם מדובר בגט ברצון, אז עוברת על דעת למיעוטה דמיעוטה, לזה לא חוששים, ולכן אין בעיה. אם לא נסביר כמותה, ונסביר שמדובר פה על גט בעל כוחה, אז לכאורה שאלנו, אז יש סברה להגיד שזה עוברת על דעת, בגלל שאחרת אסור לגרש? תשובה, הוא לא יכול ליצור ספקות. וכשאין לנו ראה אותה לפנינו, אנחנו לא ניצור ספקות. ולכן, בוא נגיד כך, אם יהיה לנו ראה אותה לפנינו, היא עזבה את הבית. אז יש לנו ראה אותה לפנינו. עכשיו השאלה אם נחשבת מורדת או לא נחשבת מורדת. היא שותה. עכשיו השאלה אם היא עשתה זנות או לא. כאן אני אומר, מחלוקת בית שמאי ובית הלל, מחלוקת מאוד יסודית, האם השטר הופך את המוחזקות, או האם השטר לא הופך את המוחזקות. עד כאן.